שלום וברוכים הבאים למשדר Back to Growth של כלכליסט בשיתוף Salesforce ישראל. אחרי שהמשק הישראלי ספג את המיתון הקשה בתולדותיו, הפאנל הקרוב יעסוק בשאלה כיצד יכולות החברות להתניע מחדש, ליצור שינוי ולהביא לצמיחה מחודשת גם בתקופה המורכבת הזו. איתנו באולפן נמצאים דוקטור עמי אפלבום, יו"ר רשות החדשנות והמדען הראשי במשרד הכלכלה והתעשייה, יורם נווה, מנכ"ל כלל ביטוח ופיננסים, שלום לכם. מצטרפים אלינו מרחוק אוליביה אלבז, סגן נשיא בכיר לאזור אמיה בראש מערך המכירות סיילספורס ישראל, מיכל כיסוס הרצוג, מנכ"לית פפר, וסיגל רגב רוזנברג, מנכ"לית קופת חולים מאוחדת. שלום לכולכם, תודה שהצטרפתם אלינו. והשאלה הראשונה היא אליך, אוליביה, באמת איך עוזרים לצמיחה אחרי התקופה הזאת? אז אנחנו מתחילים עכשיו שנה אזרחית 2021, מסתכלים קדימה, למדנו ב-2020 שהמשבר הבריאותי, המשבר הכלכלי, דורש שינוי, לא רק במקום עבודה, גם בדרך שאנחנו נותנים שירות, שאנחנו מוכרים וגם אנחנו עושים שיווק. ואני חושב ש-2021 תהיה קודם אקסלריישן בכל הפעילות הדיגיטל, בכל המגזרים. אז גם אם זה נמצא וכבר קיים בעולם הבנקאות, בעולם הביטוח כמובן, בעולם הבריאות, וכמעט כל המשק, אנחנו נראה אקסלריישן בכל נושא של פעילות דיגיטלית, ואנחנו נראה שכל החברות הולכים בעצם להכין את עצמם, לתת שירות בצורה חדשה. מקינזי קוראים את זה את ה-next normal, אני חושב שאנחנו חיים פשוט להטמיע את עצמנו למצב, המשבר הוא עדיין משבר כלכלי, אנחנו כמעט עם מיליון מובטלים, וגם אם החיסון מוכן, עדיין יש לנו איזו תקופה שאנחנו רוצים לעבור אותה, ואנחנו נראה חברות שחייבים להמשיך לתת שירות בצורה דיגיטלית, כדי להמשיך למכור ולתת שירות ולשווק ולמכור באונליין. וזה מה שאני חושב שיהיה המישן הרצון שלנו השנה. תודה אוליביה. ויורם, איך בכלל בעולם הביטוח והפיננסים חוו את האירוע הזה ומה הלאה? אז אני חושב שבאמת תחום הביטוח הוא תחום מעניין שחווה כמעט את כל הסיכונים האפשריים קורים בבת אחת. החל מבאמת הסיכון הראשון שהגיעו השמועות על הסיכון הבריאותי, מהר מאוד השווקים נכנסו לפעולה והיה משבר משמעותי בשווקים, ניהול כוח האדם שצריך גם לשמור עליו ונהל אותו מהבית, הקשר עם הלקוחות והסוכנים, אז כמעט כל דבר שיש בטקסטבוק הופיע, והאמת שהדרך לצלוח כזה משבר, הוא נכון גם לאדם הפרטי וגם לחברה, הוא קודם כל להיערך לזה הרבה מזמן מראש. והיתרון שלנו באמת בכלל זה ש... כשנה וחצי לפני האירוע הזה כבר היינו כיום בשבוע מהבית, עבדנו מהבית מרחוק עם כל התשתיות מוכנות, כל הנהלים, כל הטיפול, אז זה הקל עלינו מאוד לעשות את ההטמעה הזאת. מאוד חתרנו למגע עם הלקוחות ועם הסוכנים להיות שם בשטח כשזה קורה. בצד של ההשקעות זה לנהל את הדברים עם אנשי מקצוע טובים ובאמת תוך כדי אירוע כזה גם לזהות הזדמנויות. וגם בביזנס מהר מאוד יצאנו עם רופא אונליין, עם מוצר הלחצן, עם רופא אונליין, וזה נתן מענה, פתחנו אותו לכל הציבור בזמן אמת, ובאמת זיהינו שזאת גם הזדמנות, כי בעצם הייתה פה אקסלרציה מאוד גדולה של כל השימוש בכלים דיגיטליים, וצורך אמיתי, והיתרון של תחום הביטוח, שאני חושב שבמובן מסוים, אנשים מבינים היום טוב יותר שזקוקים באמת לביטוח ושהסיכונים מתממשים, ולכן בשונה אולי מתחומים אחרים, ראינו גם ריקאברי מהר מאוד, והאמת שכלל ביטוח ופיננסים צמחה לאורך כל השנה הזאת, ואפילו יותר מהמתחרים. אז אני פונה עכשיו למנכ"ליות שבפאנל, ואפרופו צמיחה בתקופת הקורונה, יש לנו באמת שני מקרים של שני ארגונים שצמחו בתקופה הזאת. אני אתחיל איתך, מיכל, את דובר כאן הרבה על דיגיטליזציה ועל דיגיטציה, את פשוט לא רק שצמחת, אלא שאת בכלל נולד דיגיטלית, אז... איך תפס אותך את הטרנד החדש הזה? וכמובן, את גם דוגמה, החברה שלך דוגמה, לבעיה שעלולה להיווצר אחרי הקורונה. זאת אומרת, ברגע שהממשלה תפסיק להזרים כסף, ברגע שבנק ישראל תפסיק להדפיס כסף,
איך את נערכת לשלב הבא, שאולי הוא יותר מאתגר מהשלב הנוכחי עבורך? טוב, זו שאלה שהיא מורכבת מכמה שאלות, אבל אם אני אנסה לפרק את זה, אז החלק הראשון, נכון, היה לנו בפפר, שהוא בעצם מציע בנקאות דיגיטלית, פפר הוא מקבוצת לאומי, אנחנו פונים למילניאלס לצורך העניין, אבל גם לכל מי שהבנקאות הזאת מתאימה לו, היה לנו קצת יותר קל, כי באמת הדיגיטליות שלנו היא בקור, זאת אומרת, זה לא רק אפליקציה, זה... יש לנו דיגיטציה מהליבה ועד לקצה, אז היה לנו יותר קל, כי באמת לא היינו צריכים לעשות יותר מדי התאמות לתקופה, כי בתקופה באמת, התקופה הרחיבה משמעותית את כל השימושים בדיגיטל, לאורך כל הדורות, תמיד חשבו שבבנקאות ייקח בערך 10 שנים, עד שכל הדורות יעברו 100% לדיגיטל, זה בין לילה כולם עשו שימושים בכל הפלטפורמות, אם זה וידאו, חדשות, טלוויזיה, באמת חוצה גילאים, ובאמת השינוי הזה הוא מהותי לכל התעשייה, וספציפית בבנקאות זה יצר צמיחה מאוד גדולה, כי תחשוב על זה שאנשים ישבו בבית, חיפשו מקור הכנסה חלופי, ואנחנו ראינו יותר ויותר אנשים נכנסים למשל לשוק ההון, מה שלא היה בעבר, הרבה יותר אנשים חוסכים, מה שלא היה בעבר, יותר אנשים נדרשים להלוואות, פחות שימושים בכרטיסי אשראי, זה ברור, אבל סך הכל הייתה צמיחה, אבל כן אני חושבת, וזה מחבר לשאלה השנייה שלך, שלא סתם ה-OECD נתן לישראל תחזיות צמיחה נמוכות יותר מהעולם, כי אני חושבת שיש כן בוודאי איזשהו חשש, גם מחדלות פירעון, בעצם אחרי שהממשלה תפסיק בעצם בתמיכה שהיא נתנה לאזרחים עד עכשיו, לא בכולם, בחלקה, וזה מן הסתם ישפיע על ההתאוששות, גם בצריכה הפרטית וגם בהשקעות, וזה מן הסתם ישפיע על כולנו, אבל אני מקווה ובטוחה שאנחנו נהיה שם עבור הלקוחות שלנו, לעזור להם גם בתקופה ש... שאחרי הקורונה, אם אפשר לקרוא לזה ככה. אבל ההתמודדות שלנו היא באמת תהיה שאחרי התקופה הזאת, לראות איך ממשיכים לצמוח. צמחנו עכשיו בגלל הקשרים מסוימים, אבל את הקפיצה הדיגיטלית, כמו שאוליביה אמר, כולם יעשו. זאת אומרת, אם היה איזשהו ספק לגבי באיזושהי תעשייה שדיגיטליות זה משהו שהוא רק nice to have, עכשיו זה ברור שזה must, וכולם יעשו את הקפיצה הזאת, והתחרות תהיה עוד יותר מאתגרת, אבל תחרות היא משהו שטוב ללקוחות, אז... תודה, מיכל. בשלב זה, טוב. אני רוצה בבקשה לעבור לסיגל, את באמת, סיגל בלית ברירה אפילו אפשר להגיד, את פשוט נכנס לאיזה תפקיד של אצלרציה בטורבו, על סטרואידים, הייתי מאחל לך אולי קצת back to rest, במקום back to growth, אחרי התקופה המאוד מאוד מאתגרת, שעוד לא הסתיימה כמובן. אז מה את בעצם מהצמיחה הכפויה הזאת שעברתם? מה הלקחים העיקריים? קודם כל הייתי שמחה קצת להתייחס למקרו, מה שקורה גם בארץ וגם בעולם. אז כן, הנושא של הבריאות הוא סוף סוף עלה ל-high level, אנשים פתאום מבינים, יש פה נושא מעניין ומרתק. בארצות הברית צריך לזכור שיש הרבה מאוד מובטלים, והמעסיקים הם אלה שמממנים את הביטוחים, ויכול להיות משבר לא פשוט, שאנשים יישארו ממש ממש בלי ביטוח, בלי כיסוי, וכנראה ייכנסו מוצרים אחרים, מוצרי ביטוח אחרים, חבילות יותר קטנות, שירותים, אנשים אולי יקנו בכסף, שירותים. פה בארץ נכנסנו מערכת די מורעבת, ללא תקציב, ללא הסכמי עיצוב, ולא בטוח, נכנסנו למשבר גם כלכלי מאוד מאוד גדול, ולא בטוח שאחר כך יהיה בכלל למי לתת את הכסף, החינוך יגיד אני רוצה, הצבא יגיד אני רוצה, הבריאות יגיד אני רוצה, יגידו טוב, עוד פעם, outcome של מערכת הבריאות, לא רעים, לא ניתן לכם וכו'. אני חושבת שמה שזה באמת ייצר, זה ייצר קודם כל כיוון אחד, זה שאנחנו נצטרך למאוד להתייעל, ולספק value, לספק value אחר, שהוא גם value כלכלי, אבל הוא גם value של שביעות רצון. אני חושבת שהמערכת מאוד תשתנה, גם בתהליכים שלה, היו הרבה יותר תהליכים אינטגרטיביים, כי אנחנו נצטרך בעצם להביא מודלים חדשים שהם מבוססים על דיגיטל. אנחנו כמו
פפר, וגם כמו אולי כלל, היינו מוכנים קצת מראש לנושא הדיגיטלי, אבל הנושא הדיגיטלי הוא רק, תשתית. בעצם עכשיו צריך להתחיל לבנות את הקומות של למעלה, ולבנות את ה, אני אגיד את ה-value based services, שזה הדבר לדעתי היותר מעניין, היותר יצירתי. וצריך להבין שגם מה שקרה היום אחרי הקורונה, להסתכל מהפרספקטיבה שלנו ובכלל, זה כל נושא של בכלל חברות, שרשרת אספקה, לא להיות תלויים רק על סין, לעשות אולי חלק מהחברות לייצר בארץ, חלק בחול. אני חושבת שבשרשרת אספקה יהיה פה שינוי משמעותי. אני חושבת שגם בנושא של מדיניות וחיסונים, כן צריכה ישראל לייצר איזה מפעל חיסוני אחד בתוך הארץ. הטכנולוגיה החדשה של החיסונים היא דבר מאוד מאוד משמח, היא יכולה לעשות חיסונים מהר, אפשר לייצר חיסונים מהר, צריך לעשות את זה גם פה. צריך גם לחשוב שכל המדיניות תיעדוף, מחר יכולה להיות מגפה אחרת, צריך לראות איך עושים מדיניות תיעדוף. הנושא הזה של דאטה, השימוש בדאטה, איך משתמשים נכון בדאטה, ולא רק סיסמאות, דאטה מיינינג ו-AI וכו', זה נחמד, אבל בפועל זה צריך להיות בשירות הרפואה, אני עוסקת ברפואה, אז אני מסתכלת על עצמי, אבל בשירות הרפואה באמת, בנקודות קבלת ההחלטות, ברגע שהרופא רואה 7 דקות חולה, שם זה צריך להשפיע, צריך להיות מערכות מידע מאוד מאוד חזקות לנושא הזה, ואני חושבת שבאמת, והנושא של הבית, שאנשים כבר רגילים לצרוך בבית שירותים, ורוצים להיות בבית, אז גם פה, איך מנטרים בבית, איך עובדים עם הענן ברפואה בצורה בטוחה. אני כן רואה הרבה מאוד מגמות סביב גם ה-IT, אבל IT אחר לגמרי ממה שהכרנו, ברמה אחרת לגמרי, שאין לזה כלים, אני אגיד, למשל, Salesforce הוא תשתית מצוינת ל-Customer Relationship ולבנות תהליכים בתוך הארגון, אבל צריך לבנות את זה, צריך לעשות לו את השייפ, צריך לכתוב את התהליכים, ובאמת למדוד את זה, כולל את ה-value based, מה הערך, איזה ערכים זה נותן, גם ללקוחות וגם אלינו. אנחנו כמובן נחזור לכל הנושאים האלו. סיגל, אני רוצה לפנות אליך, עמי, אני לא סתם, לא שכחתי אותך, אלא פשוט אני רוצה שתסכם את הסיבוב הזה, כי בסופו של דבר אתה קצת שונה, אתה לא מייצג את זה חברה ספציפית, אלא גוף ממשלתי שגם חושב טווח ארוך וגם מעצב מדיניות, והשאלה שלי אליך היא, איך לוקחים את כל הלמידה הזאת לנקודה הבאה? זאת אומרת, איך לוקחים, איך אנשי הייטק אוהבים להגיד, איך הופכים משבר בהזדמנות? הרי יש לנו הרבה נקודות, אחד כמובן שאתה מכיר היטב זה הפריון, למשל, אתה מוזמן להתייחס גם לזה, איך אנחנו מנצלים את האירוע הזה, ומפה קופצים לשלב הבא של המשק הישראלי, של החדשנות הישראלית. טוב, אז אם אני אסכם את כל מה שנאמר פה, אז העולם השתנה. כשעולם משתנה, אז יש צרכים חדשים, יש טכנולוגיות חדשות, והשאלה היא איך אתה מנצל את כל התהליך הזה, של השינוי הגדול שקרה בעולם. אם נסתכל רק על הדיגיטציה, ב3-4 חודשים האחרונים, כמות השימוש בבנקאות דיגיטלית קפצה, כמו שהיא קפצה קודם במשך 10 שנים. זאת אומרת, תוך 4-5 חודשים השגנו שינוי בשימושים, מה שהיה ב10 שנים. עכשיו, זה יוצר הזדמנויות. ולמדינת ישראל, הדבר הכי חשוב הוא להגדיר את היעד. והיעד שלנו צריך לצאת מהמשבר הזה לנקודה יותר גבוהה, מהנקודה שבה נכנסנו למשבר. ואם תקשיב לכלכלנים ולראש הממשלה, הם כולם אומרים, נכנסנו למשבר בנקודה מאוד גבוהה. וזה טוב למשק. ואני טוען שעכשיו אנחנו חייבים לצאת לנקודה עוד יותר גבוהה, וזה חייב להיות היעד שלנו. נכון שהיה דיפ. עכשיו, איך עושים את זה? אז קודם כל, כשיש לך הזרמות הון למשק, אז אני לא רוצה לדבר על מה קורה בבורסה, ושאנחנו רואים את הנאסד"ק, אבל אני אומר, שאם אתה לוקח את הכספים האלה, ואתה אומר, איך אני מעביר יותר כוח אדם לעבודה בפריון גבוה? איך אני מכשיר יותר אנשים שיכנסו ועבדו בפריון הגבוה יותר? שזה בעצם תעשיית ההייטק. אבל לא רק ההייטק, גם מדעי החיים. כשנוצרת לך הזדמנות היום, שהנה מדברת פה מנכ"לית קופת חולים מאוחדת, שאם היא רק תוכל להניע חלק מהלקוחות שלה
אל רימוט מדיסין, אל טלמדיסין, ומה שקורה, רימוט מדיסין, ופחות ימי אשפוז, ויותר עבודה מהבית, בשביל זה אתה צריך תשתית, לא רק של תקשורתית, אלא גם את כל הסנסורים. אז היום חברות שעושות סנסורים למרחוק, פתאום השוק שלהם קופץ, בגלל שאנשים לא יכולים פיזית, או אסור להם בגלל הסגר, אבל גם יותר נוח. הנכד שלי היה חולה, קיבל איזה מחלת אור לפני איזה יומיים. אז הקלה שלי שמה את המכשיר, תוך שתי דקות הרופא עונה, הולכים לבית מרקחת, נגמר הסיפור, לא הייתה צריכה ללכת לחדר מיון באותו לילה. עכשיו, כל זה טוב ויפה, אבל יש פה עוד אלמנט שלישי. אז הכשרות כוח אדם, לשים טרגט גבוה מאוד, הכשרות גדולות של כוח אדם, רשות החדשנות יצא עכשיו עם 139 מיליון שקל להכשרות של המובטלים בעיקר, גם בתחום של פיתוח, אבל גם בתחומים של תומכי פיתוח, וגם מבצעי שוק או תומכי שוק. זאת אומרת, בשלושה אלמנטים שחברות הייטק צריכים אותם, בעבר אנחנו תמיד מימנו רק את הפיתוח הגבוה. והיום עשינו הרחבה של כל המערך הזה, עם כספים שהמשרד האוצר הקדיש לזה, ורק אני רוצה להגיד לך שאנחנו מכשירים פה 9,000 איש, ב-139 מיליון שקל, היה לנו בקשות למעל 27,000 הכשרות. עכשיו, כשאנחנו אומרים לעשות הכשרות, אנחנו נותנים את הכסף לא למי שרק מלמד, אלא מלמד מקבל עוד בונוס אם הוא מיישם אותו, ואם הוא מיישם את מי שהוא הכשיר במקום עבודה בשכר גבוה, אז הוא יקבל אפילו בונוס יותר גדול. זאת אומרת, אנחנו עוזרים למשק לייצר גם מקומות עבודה, ולא רק להכשיר. הדבר האחרון שחייבים פה להגיד, וזה הנושא של ההטמעה. תסתכל, מדברים פה על פינטק. בישראל, הסגמנט הגדל ביותר זה פינטק. תסתכל מה קורה כשרוב האזרחים במדינה צריכים לשלם, או צריכים לעשות פעולת בנקאית, הם לא יכולים. כמעט ולא יכולים. כי הרגולציה היא היום במצב שלא מאפשר לנצל את כל הפוטנציאל. אז אנחנו עובדים גם עם רשות לשוק ההון, וגם עם רשות לניירות ערך, וגם עם בנק ישראל, רשות החדשנות, כדי להתחיל לבנות ביחד איתם ארגזי חול, כדי להכניס את כל, את כל החברות, את כל הטכנולוגיה הזאת, קודם כל פה בארץ, ושאחר כך המשיכו לצאת לעולם. וזה נכון גם בתחום הרפואי. לתת ליותר ויותר חברות שמפתחות פה בארץ, לבדוק ולעשות פיילוטים פה בארץ, מכיוון שאז, קודם כל, הם עושים את הבדיקות קרוב לפיתוח, וזה הרבה יותר אפקטיבי. שנית, אזרחי מדינת ישראל יוכלו ליהנות מכל זה. היום, לצערי, אנחנו עוד לא שם, יש לנו דרך להגיע לשם. הסיכום, חייבים לשים טרגט גבוה יותר, שהתוצר הלאומי לנפש בעוד שנה, אם היום אנחנו במקום 21, נוכל לעלות, זאת אומרת, להיות מקום 15 בעולם. תודה, עמי. אוליביה, אני חוזר אליך. אם יש בעצם שני תהליכים עיקריים שאנחנו ראינו בתקופה האחרונה, מיכל גם התייחס לזה, זה כמובן הדיגיטליזציה או הדיגיטציה שהפכה מ-nice to have ל-must have, ועוד נקודה שעלתה גם בדיון, היא בעצם העבודה מהבית. זאת אומרת, הבית התחיל להיות איזה מרכז הצווים קריטי לפעילות עסקית. חברות בין לילה נאלצו להתחיל ללמוד איך לשווק, איך ליצור אינגייג'מנט עם לקוחות, הכל מהבית. איך אתה חווית את זה, ואיך אתה חושב שההתפתחויות האלו ימשיכו ללוות אותנו? הן היו זמניות? אז אנחנו כסלספורס ישראל, אני חייב להגיד שגם, כמובן שהעולם השתנה, והיינו צריכים כמעט שהתחיל את הסגר באמצע מרץ בישראל, קיבלנו החלטה לסגור אל כל הסייטים, כל המשרדים שלנו, אנחנו בואו מדברים על פעילות של 800 עובדים, ותוך 48 שעות היינו צריכים להמשיך לעבוד, להמשיך למכור, להמשיך להיות קרוב ללקוחות שלנו, לתת כמובן שירות, ולצוות הפיתוח גם לפתח ובצורה עם כל הביטחון שדורש ונדור כמונו, שמייצר כמובן פתרונות בענן. במקרה הזה אני חייב להגיד שכמו אצל מיכל,
אצלנו בסלספורס, כל העולם של הדיגיטציה, הוא נולדנו דיגיטל, זאת אומרת, הענן לא דורש שום דבר, אנחנו כבר יודעים לעבוד מכל מקום, ובתקופת הקורונה, אני חייב להגיד את זה, אנחנו יצרנו הרבה פתרונות, כדי לאשר באמת, או לתת האפשרות לכל הלקוחות שלנו, לעבוד מ-anywhere, כמו שאומרים. אז גם אם אנשים רוצים לעבוד מהבית, גם אם הם רוצים לעבוד מהמובייל, וגם אם הם רוצים להמשיך לתת שירות בסלף סרוויס דרך האתרים שלהם, אינטרנט וכו' וכו', זאת, עשינו ממש אקסלרציה בנושא של חדשנות סביב הפתרונות. אז אנחנו באופן נשתני, אני כאופן חייב להגיד שלמדתי שוב להיות אבא לחמישה ילדים, לא רק מ-8-9 בבוקר, אבל ממש כל היום, ולמדתי מה זה סגר, זו פעם ראשונה שחוויתי דבר כזה, אז זה סגר ראשון, שני, ועכשיו אנחנו בתוך הסגר השלישי. מה שטוב אני חושב, וזאת גם הנקודה של פרופסור אפלבום, אנחנו נדע בדיוק איך לצאת מהנקודה שבה נכנסנו באמת למשבר, יותר חכמים, אני חושב שעבודה מרחוק או עבודה מהבית ימשיך להיות חלק מהמקום עבודה, זאת אומרת אנחנו חושבים, בסלספורס, שאם חשבנו להיות ונדור זה להיות במגדל, במרכז תל אביב, עם לוגו מאוד יפה על מגדל מאוד גבוה במרכז תל אביב, אנחנו חושבים שהעתיד הוא לא בדיוק שם, העתיד הוא היברידי. העתיד הוא גם בבית, הוא גם במקום עבודה, גם אצל הלקוח, אבל העתיד הוא יהיה בכל מקרה, בשום רגע נתון הוא יהיה בזמן אמת, לתת את לתפעל או לתת את הפעילות איפה שצריך להיות קרוב ללקוח או קרוב לשותפים או קרוב לעובדים, ולכן את העתיד הוא יהיה עתיד היברידי, ואנחנו הולכים באמת לתת האפשרות לקודובל סלפסוך, להמשיך לעבוד מהבית, או כמובן ברגע שאנחנו נפתח שוב את המשרדים שלנו, לעבוד ימים או זמנים מסוימים מהעבודה, ממקום עבודה, אבל כנראה שהמקום עבודה גם הולך לשנות בצורה דרסטית. יורם, העתיד הוא היברידי, גם בית, גם דיגיטל, איך אתה רואה את ההתפתחויות האלו? זה מצחיק, זה בדיוק המונח שאני משתמש בו באמת גם בהסתכלות שלנו קדימה, וזה מתחבר למשהו רחב יותר, אני חושב. אני חושב שבאמת, גם אם לוקחים את ה... דיברנו על כמה מגמות שהשתנו בעולם, אני חושב שעוד דבר שהשתנה, ומדברים על זה הרבה, אחד זה קצב האירועים. קצב האירועים הוא הרבה יותר מהיר, התפשטות המידע, השינויים וכן הלאה, וזה מחייב אותנו לגמישות ניהולית ותפיסתית. והדבר השני זה באמת הלקוח במרכז והרצון לשרת אותו בצורה שמתאימה לו. שני הדברים האלה, בעצם הדיגיטציה נותנת לנו מכפילי כוח לעשות אותם. הקצב הוא מהיר יותר, הגמישות הניהולית, אני קורא לזה ארכיטקטורה פתוחה, היכולת שלנו בעצם לתת ללקוח להחליט איך הוא רוצה שנשרת אותו. וזה האתגר הגדול, ובהיבט הזה אנחנו חייבים להיות היברידים. כי לקוח אחד ימשיך לצרוך את השירותים הדיגיטליים, ולקוח שני, ברגע שיהיה רופא לידו, אז הוא בכל זאת ירצה לפגוש אותו ושיראה אותו. ואנחנו צריכים להיות ערוכים בכל הכלים האפשריים, ואנחנו עסוקים בזה, ובאמת, כמו שנאמר פה, זה הזדמנות למכפיל כוח גם בהיבט ההתייעלות. אנחנו נפרדנו מכ-400 עובדים, וזאת כנראה תהיה המגמה, לקחת את כל הבק אופיס, את כל הפעולות היותר שגרתיות, היותר אוטומטיות, לעשות אותן בצורה דיגיטלית, ולתת לאנשי מקצוע להוביל בהחלטות שבאמת הלקוח מעניין אותו, החלטות מקצועיות יותר, חשובות יותר, שבהם השכר גבוה יותר, הפריון גבוה יותר, אין ספק שלשם אנחנו הולכים. ודרך אגב, גם מה שנאמר פה קודם על הקדמה, שלדעתי מה שמרתק בה זה שהיא משתלבת בכל רחבי התעשייה, ולכן זה מכפיל כוח משמעותי. אנחנו באמת, הביטוח בעיניי הוא מרתק היום. מה שהוא לא עבר 10 שנים, הוא עובר בשנים בודדות. זה מתחיל מפיצ'רים של IoT שמשתלבים באופן שבו אנחנו נוהגים, ואז נהג טוב יותר משלם פרמיה פחותה יותר. זה משתלב בזה שאני רוצה למנוע נזק, כי זה משרת גם אותי וגם את הלקוח, אז אני מפזר לך חיישנים נגד הצפה בבית, וזה מטריע בזמן אמת, אז סוגרים את השיבר, אז אנחנו לא מתווכחים, אנחנו נותנים לך ערך. זה מתחבר לזה שאנחנו יכולים להבחן מרחוק. כל הדברים שנאמרו פה זה מכפילי כוח. מיכל, יש משהו שבכל זאת את למדת בהתנהלות ההיברידית, או זה כבר משהו שאת ברור רגילה? מה למדת? ספרי לנו. כולנו למדנו. איך אמרת שווינסטון צ'רצ'יל אמר שלא לבזבז משבר טוב? נכון.
אז אני חושבת שזה חידד לכולנו את ההבנה של מה באמת חשוב. ודווקא אני רוצה להתמקד במה ששאלת על העובדים, כי קל לנו לברוח ללקוח, כי הוא באמת הדבר הכי חשוב, אבל כדי שאנחנו נצליח עם לקוחות, וכדי שאנחנו ניתן ערך ללקוחות, וכדי שלקוחות יבחרו בנו כל יום מחדש, אנחנו צריכים לוודא שיש לנו את העובדים הכי טובים, עם התרבות הארגונית הכי נכונה, כי זה באמת הכי חשוב. בלי עובדים ובלי תרבות ארגונית, אין לנו, אנחנו לא באמת נוכל להצליח. ושם אני חושבת שדווקא הקורונה חידדה שוב, כאמור, את מה שחשוב, ולמה אני מתכוונת. העבודה מרחוק, שבטוח היא פה להישאר, זה no brainer ואין שום ספק, היא גרמה לנו להבין שמה שחשוב במקום עבודה, זה לאו דווקא משרד היפה, והכדורגל, וה-M&M's, והקפה, ונננננה, וכל הדברים האלה, אלא שדווקא מה שחשוב, זה האזורים שנותנים יותר אוטונומיה לעובד, כמה שפחות בירוקרטיה, יכולת לקבל החלטות, החלטה שאני משפיע על מישהו, על משהו, התחושה של השליחות, זאת אומרת, כל הדברים המאוד ערכיים האלה, וזה אני חושבת שיהיה מאוד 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 חשוב לשמר ולהקפיד גם קדימה, כדי שנמשיך ונצליח, כי זה פשוט עושה את הכל ליותר טוב וליותר, באמת, הרבה יותר טוב, וזה בעצם מה שמניע עובדים. אני כן רוצה לנצל את המעמד ולפנות כן לדוקטור אפלבאום ולהגיד לו, שאני ממש ממש מבקשת שבהשקעות הקרובות שלו ובמה שעושים, שישימו לב למגדר. אנחנו חייבות וחייבים לראות הרבה הרבה יותר נשים. זה גם יעזור מאוד להצליח. אני ממש מסכים, אמי, אני בטוח שגם אתה תסכים. ובמסגרת אותה סוגיה, אני רוצה לשאול אותך, אנחנו מדברים על מציאות חדשה, האם אנחנו נערכנו לסיכונים החדשים? כי מדברים הרבה על שינויים דרמטיים, על מהפכות. האם הסיכונים כמובן השתנו, הם לא אותם סיכונים שהיו ערב המשבר. יש לך איזה תרומה, איזה הערה? תראה, הסיכונים הרבה יותר גדולים, ואני חייב להגיד, וגם הסיכויים הרבה יותר גדולים. יפה. אני חושב שצריך לתקוף את כל הנושא המגדרי, לא בגלל שאנחנו צריכים יותר, אנחנו צריכים, נגיד, לאיזשהו מגדר חלש, ערבים שאנחנו רוצים לעזור להם, או לפריפריה. אני טוען שזה בא מנקודה אחרת לגמרי. אני טוען שזה בא מהנקודה שבכלכלה הישראלית, לפני המשבר, ומהר מאוד ברגע שהמשבר יצא, היו חסרים לנו מעל 19,000 מהנדסים. ואם אנחנו רוצים לסגור פערים, ויותר מזה, אמרתי שאנחנו רוצים גם להגדיל את הכלכלה, גם את התל"ג, גם את התל"ג לנפש, חייבים להכניס עוד כוחות לעבודה. איפה נמצא את הכוחות האלה? הכוחות האלה זה בוודאי נשים, ואני מתחבר ב-100% למה שמיכל אמרה, חייבים להכניס יותר נשים. אבל אני רוצה לזרוק פה משהו גם לצד של המעסיקים. גם המעסיקים צריכים לדאוג שאימא, שיש לו 3 ילדים בבית, תוכל להיות מנהלת. ולא שכל הפגישות יהיו באמצע הלילה, כשהיא חייבת להיות בבית. אז זה דבר אחד. אנחנו חייבים את הערבים. כן. ואנחנו חייבים את החרדים, עוד פעם, כי אין לנו מספיק כוח אדם, לעשות את מה שאנחנו הדברים, יכולים והפוטנציאל שלנו. הדברים לעשות. ברורים. תודה, עמי. ומילות סיכום שלך, סיגל, בבקשה. אני לפני סיכום, אני חייבת להתייחס לנושא של לקוח במרכז ודיגיטל. אני לא חושבת שזה כזה פשוט. לקוח במרכז זה תפיסה משנות ה-80. הספרות התחילה על לקוח במרכז בשנות ה-80. שום דבר פה לא חדש. זו תפיסה שהייתה כבר בשנות ה-80. למה היא לא עובדת? למה היא לא עבדה? למה היא לא הוטמעה? אז באמת היה חסר חלק ממערכות המידע, לפחות בנושא הרפואי, לא היו תיקים, לא היה סיילספורס, לא היה CRM'ים וכו', זה לא עבד. אבל גם כשכבר היו, ויש לנו כבר לפחות יותר מ-15 שנה כלים, עדיין מאוד קשה ליישם גם את הדיגיטל וגם את לקוח במרכז, כי הגישה הרפואית עדיין היא גישה שמרנית. וככל שהרפואה יותר זמינה, אנשים מעדיפים לצרוך אותה פיזית, כי עדיין יש בה משהו פיזי, יש את הבדיקה הפיזיקלית וכל, וגם ביקורים שהם בלי בדיקה, אנשים עדיין מעדיפים את הפיזי, יש אנשים שלא, אבל זה בשוליים, וכשזה יחזור הגל הזה שאפשר להגיע שוב למרפאות וכו', צריך לתת באמת ערך לביקורים הדיגיטליים, ולבנות תהליכים נכונים כדי לעשות הסתה.
אנחנו התחלנו את זה לפני שנתיים, היינו ערוכים ומוכנים, דווקא התפיסה ההיברידית, הברידית זה מילה שלנו, אנחנו אפילו רשמנו פטנט עליה ברפואה היברידית, במאוחדת היברידית. אז אני באמת חושבת שתחום הרפואה הוא אחד התחומים עם אקסלרציות מטורפות, אבל זה לא יהיה כזה פשוט, זה עבודה קשה, יסודית, מדויקת, אין כאן ארוחות חינם, זה לא זבנג וגמרנו, השינויים לא יהיו באקסלרציות מטורפות, פריסה של מערכת דיגיטל זה לא שינוי, זה התחלה. ולכן אני אומרת לכל אלה שחושבים שמחר בבוקר כולנו דיגיטליים, והכל 99% מהביקורים דיגיטליים הוא 50%, לאט לאט, זה לא יהיה כזה, זה, יש לנו דרך ועבודה לעשות, וזה לא בהתמאה, זה באיך לייצר באמת את התהליכים הנכונים סביב הרפואה וסביב הלקוחות ביחד, כי כל מה שנאמר עד עכשיו היה לנו, גם כלים. עם המסר הזה של להאיץ, אבל גם לאט לאט, ולהסתכל גם על כל המכשולים, אני מבקש להיפרד מכם, ותודה רבה לכל המשתתפים בפאנל, וניפגש במשדר הבא של כלכליסט. תודה רבה.